היום אנחנו נלמד יבמות דף ל"ז, לימוד החודש מוקדש על ידי דור חנה הר לרפואת חווה נעמי בת דבא חנה. אנחנו מתחילות את הלימוד מסוף עמוד ו' עמוד ב', מהמילים אמר לרב אשי לרב הושעיה ברי דרב אידי. אז הוא יצטט משהו ואז הוא ימשיך עם שאלה. אז הוא אומר לו, התמתנן, יש משנה, רשב"ן אומר, כל ששהה באדם 30 יום אינו נפל. כן, דיברנו על זה אתמול, שבעצם ברגע שהתינוק חי ל-30 יום, כבר יודעים ב-100% שזה לא נפל. שוב, נפל זה, הם האמינו שילדים שהם נולדים אחרי 8 חודשים, הם נחשבים לנפלים. ומה שנחשב זה בדיוק מה שנקרא במילים אחרות, לא בן קיימה, אוקיי? לא יוכל להמשיך לחיות. אבל הוא אומר שבגלל שהוא אמר, אם שהה 30 יום אינו נפל, אפשר להניח מדברה, כאילו מהמשנה שם, מרשב"ג, הלא שהה, אם לא שהה 30 יום, ספקא הוה. כלומר, אם התינוק מת לפני 30 יום, לפני שעוברים 30 יום, אנחנו לא יודעים האם זה היה בן קיימה, האם זה לא היה בן קיימה. אוקיי? בעצם זה שיטת רשב"ג. אז זה אומר שבעצם, ואיתמר, נאמר על זה, מת, כאילו מה המשמעות של הדבר הזה? מת בתוך 30 יום, ועמדה ונתקדשה. מה עם האישה? כאילו, היא, שוב, בעלה מת, אין ילדים, אבל עכשיו, כאילו, היה ילד, היה תינוק. אז בעצם זה לא מצב שאין תינוק, אבל התינוק הזה מת בתוך 30 יום. אז אם היא עמדה והתקדשה, עכשיו אנחנו נגיד במקרה הזה, אנחנו לא יודעים, האם התינוק מת מסיבות אחרות. או האם התינוק מת, כי לא היה בן קיימה. אם זה לא היה בן קיימה, אז התברר שלגבר הזה אף פעם לא היו ילדים, והיא חייבת ביבו. אם הוולד היה בן קיימה, נכון שהוא מת, ובסופו של דבר אין לבעלים, לא היה לבעלה הילדים, אבל זה לא משנה, כי היה לו ילד באיזשהו שלב, כן? כל העניין עם ייבום זה שלא היה לו וולד, כאילו ילד בכלל. כאן, אם נגיד שהילד היה בן קיימה, אז היה לו ילד. אז זה כל האישו כאן, האם הוא היה בן קיימה ואז אין חיוב ייבום או לא. אז בכל אופן, האישה עמדה והתקדשה. אז רבינה, עכשיו יש מחלוקת. רבינה משמי דרבה אמרים, אשת ישראל היא חולצת, בוא נכריח אותה לעשות חליצה מספק, כן, היא לא תעשה ייבום, כי אולי היא לא חייבת בייבום, ואז יש איסור אשת אח. אבל בוא נעשה חליצה, מה רע בזה? אבל מה רע בזה? רק אם היא אשת ישראל זה פתרון טוב. אבל אם היא אשת כהן היא, אין חולצת. למה? כי אם היא אשת כהן, והיא עושה חליצה אחרי שהיא כבר התקדשה לכהן, היא לא יכולה להתחתן עם הכהן הזה, כי מתברר שהיא חלוצה. אז לכן זה יתקע אותה, ולכן הוא מרבינה שלו. חבשה שהמשמי דרבה, אוקיי, שימו לב, שניהם טוענים שזה מה שרבה אמר. Okay, רבין אמר את זה משמי דרבה, ועכשיו רב משרשי אומר בשמי דרבה, אחת זו חולצת, גם האשת כהן צריכה לעשות חליצה, ואז באמת היא לא יכולה להישאר נשואה לכהן הזה, כאילו היא לא יכולה לסיים תהליך הקידושי ולהתחתן איתו. אז אמר לרבין לרב משרשי, מה אתה אומר? אני אגיד לך מה קרה כאן, ולמה אתה טועה בזה שאתה חושב שגם אשת כהן צריכה חליצה. באורת האמרה והאחי, ובצף רהד הרבה, אני שמעתי בבוקר, כאילו, סליחה, בערב, רב אמר כך, ובבוקר הוא שינה את דעתו, אז בעצם אתה טוען שרב אמר, אתה צודק שרב אמר, אבל הוא החליף את שיטתו אחרי זה, בבוקר הוא כבר אמר משהו אחר, והוא כבר החליט שאנחנו לא מכריחים, האישה שנשואה לכהן, להתגרש. לעשות חליצה, ואז בעצם יגרום לה לא להיות נשואה לכהן. אז אמר לה, אז רב משרשי מאוד כועס עליו, שהוא רוצה לעשות כזה דבר, ובעצם להתיר, כי מה הוא בעצם עושה? הוא מתיר את האישה הזאת, שאולי באמת, כן, יש ספק, 50%, כן, אנחנו לא יודעים מה האחוזים בדיוק, אבל יכול להיות שהתינוק לא היה בן קיימה. אם כן, היא באמת חייבת בייבום, ועכשיו היא מתחתנת עם כהן בלי לעשות ייבום או חליצה. אז אמר לה, שריתו, אתה מתיר, כאילו אתה מתירן כזה. יהי רבה דתישתרו אף תרבה. אוקיי?
אני כאילו, איך אומרים יאיר רבה, בעצם מה שאני מאחל לך, שאם תעשה ככה אתה תתיר גם, כן, וכאן יש קצת בעיה עם המילה תרבה, תרבה בדרך כלל זה חלב, כאילו אם תתיר את זה, את האישה הזאת להתחתן עם הכהן בלי לעשות חליצה, בעצם אתה כאילו רוצה להתיר משהו כמו חלב, שכל כך ברור שחלב אסור, ואתה רוצה להתיר כזה דבר. יש כאלה שיש להם את הנוסח תרקה, שזה בעצם גרושה, שאם תתיר את המקרה הזה, אז תבוא להתיר גם גרושה להתחתן עם כהן, כאילו, ובעצם אתה, כן, יש כל מיני ויכוחים מה הוא בעצם אומר, אבל בסופו של דבר זה לא כזה משנה, הוא בעצם בא ואומר, איך אתה יכול להתיר כזה דבר. הכנה מגבי מעוברת חברו ומנקת חברו הנשואה לכהן מה. Okay, אותה שאלה בעצם, הוא אומר, האם אנחנו נגיד אותו דבר בסיפור שראינו אתמול, אם אישה מעוברת או מניקה, ששוב, מה החשש כאן? אם האישה מעוברת, או כן, אז נניח שהיא תלד ילד, אם כן היא תמשיך להניק אותו, או היא כבר מניקה את הבן, אנחנו לא מאפשרים לה להתחתן מחדש, כי אנחנו חוששים שהגבר יוצא, הבעל החדש יוצא שהיא תיכנס להיריון, ואז היא יגרום לחלב שלה להתייבש, ואז בעצם זה יסכן את חיי הילד הזה. ולכן לא מתירים לאישה לעשות כזה דבר. מה אם היא עשתה? אז האם, כן, ואז מה אמרנו? זוכרים? כן, הייתה מחלוקת. האם, כתוב, לא יישא אדם עובר את חברו או מנקת חברו, אני באמצע למדבר ומודבט, ואם נצא, אם נשא, יוציא ולא יחזירו למית. כן, לפי רבי מאיר, צריך לגרש אותה ואף פעם לא יכול לחזור אליה. אבל חכמים אומרים, יוציא. וכשיגיע זמנו לכנוס, יכנוס. אז כאן באה שאלת רבשי. אחרי שהוא ציטט את העניין לגבי המחלוקת, לגבי אשת כהן, האם אנחנו מכריחים אותה חליצה במקרה שהזכרנו, האם נגיד אותו דבר כאן לגבי המעוברת ומנקת חברו נשואה לכהן, האם לפי הדעה של חכמים שאומרים יוציא, וכשיגיע זמנו לכנוס, יכנוס, הוא מחכה עד שהיא מסיימת להעניק, ואז הוא יוכל להתחתן איתה, אז האם נגיד אם היא נשואה לכהן, לא מכריחים אותה להתגרש, כי אז היא לא תוכל לחזור, כן? אין, הכהן לא יכול להחזיר גרושתו, או לא? מי עבד רבנן תקנת לכהן, או לא? כן, הוא בעצם אומר לך, אם שם גם הם יגידו, גם אותו דבר, כאילו, או שזה לא תקף לגבי כהן, או שתקנו את זה בכל אופן, ובעצם אם קרה כזה מצב, שכהן התחתן איתה, והיא הייתה מעוברת או מניקה, הוא חייב לגרש אותה וזהו, כאילו אפילו חכמים יגידו לא יחזיר אותה העולמית, כי זה מחזיר גרושתו, או שפשוט כי תראו לכהן להישאר נשוי לה, כי זה לא פייר, כן, שהוא לא יוכל לחזיר אותה, ולכן לא מכריחים גירושים. אז אמר לי, ענה לו, כאילו הוא שאל את רב הושעיה ברית רב אידי את השאלה, והוא עונה לו, הכי השתה, מה אתה משווה בין שני הדברים? הטעם כמעט דעיקה רבנן, דפליגי עלי דרשבג דאמרי אף אגב דלא שהה ולד מעל יהווה ובאשת כהן כיוון דלא אפשר אבדינן כרבנה. עכשיו הם אומרים ככה, אוקיי, זה רק התחלת של התשובה. הוא אומר, אתה רוצה להשוות לשם, אבל שם אנחנו הזכרנו רק את דעת רשבג. רשבג אמר, אם שוהים 30 יום אינו נפר, אבל אם לא שהה הבינו מדברי רשבג, זה ספק. אבל חכמים שם חוקים ואומרים, אפילו ולד בן יומו זה מספיק לפתור מייבום. לא משנה שאנחנו לא יודעים אם הוא היה בן קיימה או לא בן קיימה. זה שהוא, כאילו, אם, כן, בעצם, אם אנחנו יודעים שזה לא בן קיימה, זה נפל 8 חודשים, אז לא, כאילו, זה בעיה. אבל אם יש לנו תינוק שנולד וזה ספק, אנחנו לא בדיוק יודעים, אבל אנחנו דנים כאילו התינוק נולד ופתורים מייבום. ולכן דווקא יש להציל כאן בכהן. בגלל, אז שוב, כיוון דעיקה רבנן דפליגי על ידי רשבק, הם חוקים על רשבק. דאמרי, אף אגב, דלא שעה, ולמה על יהבי, למרות שלא חיכו בכלל. הוא נולד ליום אחד, אנחנו מניחים שהוא בן קיימה, אז גבי אשת כהן, כיוון דלא אפשר, עבדין כרבנה, ולכן אנחנו נקל בדין של אשת כהן. אבל האחה, כמה נביא, אבל כאן, אף אחד לא חושב שיש אפשרות, כן, יש לנו מחלוקת. רבי מאיר וחכמים שנזכרתי לפני דקה. איקה רבי מאיר, האמר יוציא ולא יחזיר עולמי. איקה רבנן, האמרי בגט.
ולכן כולם חושבים שחייבים גט במקרה הזה, ולכן בעצם אין מקום להקל. רק בעניין של רשב"ג אפשר להקל ולהגיד, אוקיי, כשזה אשת כהן, נקל כדברי חכמים. אבל כאן אין לנו דרך להקל, ולכן כנראה שלא. כן, לכן כנראה, וזה מאוד מעניין, כי הדין הזה נראה לנו קצת מוזר, עוסקים אפילו אם זה אשת כהן, שהוא לא יוכל להחזיר אותה עולמית, עדיין מכריחים אותו לגרש אותה. כן, רואים עד כמה החזיקו את הדין הזה, כן, וכמו שראינו אתמול, שאולי חכמים עשו חיזוק לדבריהם יותר משל תורה במקרה הזה. איתמר. עכשיו, יש לנו מצב שמה שאמרנו כאן, הוא צריך לגרש אותה בגט, נכון? עכשיו אומרים, מה קורה אם במקרה כזה אנחנו חוזרים למקרה של האישה מעוברת, או מניקה שהתחתנה, איתמר, קידשה בתוך שלושה. אוקיי? סליחה, אני דוברתי, אנחנו חוזרים למקרה של צריכים לחכות שלושה חודשים. אוקיי? אנחנו חוזרים למקרה שיש לנו ספק ולד, נכון? וזה בעצם דין, שכל פעם שיש גירושין או מוות או משהו, צריכים לחכות שלושה חודשים. מה אם קידשה בתוך שלושה? הוא ברח. Okay? הוא קידש אותה בתוך שלושה, שהוא לא אמור לעשות כך, אבל הוא עוד לא התחתן איתה, ובאמת הבעיה בנישואין, כי באירוסין אסור להם עדיין לחיות ביחד כאיש ואישה. אז אם הוא קידש אותה בתוך שלושה, ואז ברח, okay? ואז הוא נעלם. אז פליג ברב אחא ורבא, חן אמר, משמתין עליה, okay? הוא עשה משהו לא נכון, הוא קידש אותה, שהוא לא היה אמור לקדש אותה בתוך שלושה, למרות שהוא עוד לא התחתן איתה, אבל לא היה אמור לעשות, שמים אותו בנידוי, כאילו מחפשים אותו, מוצאים אותו ושמים אותו בנידוי. וכאן אמר, אירוקי מסעקי, הרי זה שהוא ברח מוכיח שהוא לא התכוון להתחתן איתה בכל אופן, כאילו הוא בטח, למה הוא ברח? כי הוא לא רוצה לשאת אותה כרגע, כי הוא יודע שהוא בתוך שלושה לנישואין הראשונים, ולכן אין בעיה. אבל עובדה, היה מקרה, ואמרנו רפרם, ובעצם רפרם אמר, אירוקי מסעתי, בעצם לא צריך לשים אותו בנידוי, זה שהוא ברח, כנראה מוכיח שהוא לא התכוון להתחתן איתה, בתוך שלושה וזה בסדר. עכשיו חוזרים למשנה, המשפט האחרון במשנה היה, ספק בין תשעה לראשון, ספק בין שבעה לאחרון, יוציא והבלג כשר, וחייבים באשם תלוי. נכון, מה קורה? אם יש לנו מצב שנכון, כי בעצם הוא כינס את יבימתו, תוך שלושה, ואז נולד ולד, ואנחנו לא יודעים האם הוולד שייך לבעל הראשון או לבעל השני, כן? אם לבעל הראשון, בעצם אין צורך ליבום בכלל, כי אז יש לו ילד, ואז אסור לה להיות נשואה ליבם, כי זה איסור אשת אח, אוקיי? כאילו הוא חי עכשיו עם אשת אחיו. אבל הוולד, ולכן יוציא, כן? לפי המשנה, הוא צריך לגרש אותה. הוולד קשר, אבל אין בעיה לבלד, כי או זה בן של הזוג הראשון, שזה בסדר, הוא היה ילד מתוך נישואין שלהם, או שהוא לא היה ילד, אם כן הם חייבים ביבום, אם כן זה שהוא ייבם אותה, זה בסדר, וזה שנולד ולד מהילד, מהזוג הזה, זה מעולה, אז הבלד כשר, בכל אופן הזוג חיה באשם תלוי, כי אנחנו לא יודעים אם חטאו או לא חטאו. אז עכשיו, אמר לרב על הרב נחמן, חוזרים לגמרא שלנו, למה הלך אחר רוב נשים? למה אנחנו לא משתמשים בדיני רוב במקרה הזה? ורוב נשים לתשעה ילדן. רוב נשים יולדים לתשעה. כאן אני חושבת בתור נשים הסוגיה הזאת מאוד מעניינת, ואני מניחה שהעליתם כבר את מה שהגמרה תעלה על הדעת כשהתחלנו לדבר על זה. כאילו מה זה ספק תשעה, ספק שבעה? מה, אישה לא יודעת כשהיא נכנסת להיריון? היא לא כבר שמה לב, היא לא יודעת אם היא הייתה בהיריון תשעה חודשים או שבעה חודשים? כאילו, אז זה נגיע עוד שנייה, אבל כרגע הם אומרים, למה אנחנו לא משחקים עם הדיני רוב? אנחנו בדרך כלל הולכים לפי הרוב בהלכה. אז רוב נשים יולדות לתשעה, אם כן, רוב נשים יולדות לתשעה, אם כן זה היה ילד מהזוג הקודם, מהנישואין הקודמים, אם כן לא היה חיובי בום, אם כן לא מביאים אשם תלוי, מביאים חטאת, זה ודאי, כן? אפשר להגיד שזה ודאי. אז אמר להם, תשובה מעניינת, נשי דידן לשבעה ילדן, יש המון נשים אצלנו שיולדות לשבעה, אז לכן אין דין רוב. אמר לי, נשי דידחו, הברו בדעמה, הוא אומר מה? נכון שאולי אצלכם, אוקיי, יש כאלה שמסבירים שהוא דיבר בתוך המשפחה שלו, אוקיי,
בתוך המשפחה, כן, אני מכירה כאלו שיודעות, כן, באופן, בדרך כלל, יודעות מוקדם. אז יש כזה מושג. אבל הוא אומר, זה עדיין לרוב העולם, אנחנו פוסקים דינים לפי רוב העולם. אז הוא אומר, אמר לי, הכי קיים, ככה קיים, זה מה שאני אומר. רוב נשים, כאילו, הוא מתקן קצת את מה שהוא אמר, הוא לא התכוון שאוקיי, רק הנשים שלנו יודעות לשבעה. רוב נשים ילדם לתשעה, ובאמת אולי אפשר ללכת על פי רוב. ומיעוט לשבעה, ובאמת רוב נשים בעולם לא יודעות אחרי שבעה חודשים. וכל היולדת לתשעה, הוא ברא ניכר לשליש ימיה. אבל רוב הנשים שיודעות לתשעה, כבר אחרי שלושה חודשים, שמים לב שהיא בהיריון. אם כן, אפשר היה לראות שהיא בהיריון אחרי שלושה חודשים, כן? וזה לא ילד לשבעה חודשים, אם כן, כאילו אפשר לעשות את הספירה, אנחנו רואים מתי היא נראית מעוברת, ואפשר ללכת על פי זה. ולכן, הוא אומר ככה, אז שוב, רוב נשים ילדן לתשעה, מיעוט לשבעה, וכל יולדת לתשעה, אנחנו מניחים שהוא ברא ניכר לשליש ימיה. זה סטנדרטי, כן, רואים את זה מתמר, שהיה משלוש, כן, יש משהו לשון עם שלושה חודשים שם, שראו שהיא בהיריון וזה, וזו הועיל ולא הוכר וברא לשליש ימיה, התחלה רובה. פתאום אנחנו מבינים כאן שהספק תשעה, ספק שבעה, זה במקרה שלא רואים לשליש ימיה שהיא בהיריון, שלא שמים לב אחרי שלושה חודשים. עכשיו, אם תגידו מה, באמת, לא שמים לב, אז יש לי חברה, אני אומרת את זה בהכי אמית, היא לא ידעה שהיא בהיריון עד החודש התשיעי שלה. ממש לא ידעה שהיא בהיריון, אוקיי? זה, אתם יכולים להגיד שזה נשמע אבסורד, אבל באמת מכירה מישהי אישית, שבהיריון הראשון שלה היא ממש לא שמה לב שהיא הייתה בהיריון, כנראה לא, כן, לא ראו את זה, לא כלום, עד שבאמת היא הייתה בחודש התשיעי, ופתאום התברר לה שהיא בהיריון, אוקיי? אז זה נשמע קצת מוזר, אבל זה יכול לקרות שלא שמים לב. אז לכן הם מניחים שמקרה כאן שזה לא הוכר, ולכן, אז למרות שיש את הרוב של תשעה, אנחנו לא הולכים על פי הרוב של תשעה, כי מה שנקרא איתך לרובה, הרוב החליש, כי פשוט היא לא נראתה בהיריון. אז מצד אחד יש דיני רוב, מצד שני יש את המציאות, האישה הזאת לא נראית בהיריון, אם היא לא נראית בהיריון כעבור שלושה חודשים, אז אפשר להניח שאולי זה, היא ירדה לשבעה, והיא רק הייתה בהיריון חודש אחד, כשחשבנו שזה שלושה. Okay. אז עכשיו, זה לא מספק אותם. Okay? וזה הסיבה, שוב אנחנו מנסים למצוא סיבה, למה מביאים קורבן אשם תלוי ולא חטאת, כי מה, זה לא ברור, שרוב נשים יודעות לתשעה. אז עכשיו אומרים רק, אי כל היולה לתשעה, הוא ברא ניכר לשליש ימיה, היימי זה לא הוכר לשליש ימיה, הוא ברא ואני שיבה לבטה, כאילו, אז תגיד בסדר. לא רואים שיבה רעיון, אז אנחנו יכולים להיות בטוחים שזה לשבעה. אז אלא, אז צריך לתקן עוד קצת. אלא אם הרוב היולדת לתשעה וברא ניכר לשליש ימיה, וזה יותר הסיפור של החברה שלי, כן. רוב היולדות ניכרות בשליש ימיה, זה נכון. אבל היימד לא הוכר לשליש ימיה, יתרה לרובה. כן? אז שינו את הרוב שוב. הרוב זה שרוב נשים שיולדות לתשעה אפשר לראות כעבור שלושה חודשים. אבל בגלל שהיא לא, כן, לא ראו, יש עדיין מיעוט שלא רואים כעבור שלושה, כן? זה עדיין לא בטוח שזה היה, שהיא הייתה ילדה לשבעה, כי רוב נשים יודעות, שיודעות לתשעה, אפשר לראות את העובר כעבור שלושה חדשים, אבל לא כולם. ולכן, החליש הרוב, ולכן בעצם יש ללכת לפי דין הרוב, אבל אין ללכת בסופו של דבר לפי דין הרוב, וצריך להביא קורבן חטאת, כי עדיין יש ספק. תנו רבנן. עכשיו אנחנו מדברים על הוולד. אז אומרים, ראשון, יש, בוא נגיד שהזוג הזה נשאר נשוי, למרות שהם לא היו אמורים. שוב, הוא כינס את יבנתו, כן, וילד, כן, ילד נולד, כן, שוב, הם לא חיכו את השלושה חודשים, יש ספק לגבי הוולד הזה, אוקיי, ואנחנו לא יודעים מתי נולד, וכנראה לפי מה שהתברר כאן, לא היה מצב שניכר לשליש ימיה, ולכן בעצם יש ספק כאן, אבל הוולד אמרנו, אין בעיה בוולד, okay? והזוג אמור להתגרש. במצב הזה הם לא התגרשו. אז כאן מסבירים מה לגבי הילד הראשון שלהם, ומה לגבי הילד השני. אז הראשון ראוי להיות כהן גדול, הוא כל כך בסדר, כן? שאפילו אם הוא רוצה להיות כהן גדול, אין בעיה. כן, אין בעיה בייחוס, שום דבר. או
מהזוג הראשון או מהזוג השני, והזוג השני היה בסדר, אם לא היה ילד, כן, אם הוא לא נולד מהזוג הראשון, אז עשו ייבום כהלכה. ושני ממזר מספק, אוקיי? השני הוא דין ממזר מספק, כי אנחנו לא יודעים. אולי הוא נולד מקודם, ואז, כאילו אולי הראשון היה מהזוג הראשון, ואז אסור לזוג הזה להיות נשוי, אסור לעשות ייבום, אשת אח, ואז הוא נולד מזיווג של אשת אח, שזה כרת, נכון? וזה ממזר. או שבעצם, אז בעצם שוב, אנחנו מדברים על הילד השני. הילד השני אולי נולד מזיווג שהיה אסור, אשת אח. אולי הבן הראשון היה מהזיווג השני, ואז היה חיוב ייבום, והכל בסדר, והם נשארו נשוי ואין בעיה. כאילו, בעצם היו צריכים להתגרש, אבל אין איסור בעצם, אין איסור כרת, אבל על כשר. אז השני ממזר מספק. אבל עזר בן יעקב אומר, אין ממזר מספק. עכשיו, מה זה אומר אין ממזר מספק? אנחנו מכירים שיש מקרים של ספק ממזר, שזה בדיוק המצב הזה. אז מה הוא אומר כשהוא אומר אין ממזר מספק, וזה מחלוקת עכשיו. מה יקמה, הוא מחלוקת הבאי ורבה, מה התכוון רבי עזר בן יעקב? הכי כמה. ראשון ראוי להיות כהן גדול, ושני ספק ממזר, ואסור בממזר. לפי הדעה הראשונה, השני ספק ממזר. עכשיו, דין ספק ממזר זה דין מאוד מסובך, ואפילו גרוע יותר מלהיות ממזר. מי שממזר יכול להתחתן עם ממזרת, אבל מי שספק ממזר לא יכול להתחתן עם ממזרת, ולכן הוא גרוע, כן? הוא אסור בממזר, וזו סיטואציה מאוד בעייתית. למה הוא לא יכול? כי אולי הוא לא ממזר, ואז אסור לו להתחתן עם ממזרת, כן? אז הספק הזה זה דווקא בעייתי. רבי אליעזר בן יעקב אומר, כשהוא אמר, אין ממזר מספק, מה הוא התכוון? אינו ספק ממזר, אלא ודאי ממזר. Okay, עכשיו, הוא לא בדיוק ודאי ממזר, אבל מה שהוא בא להגיד, אנחנו מתייחסים לספק ממזרות, כאילו הם ודאי ממזרות, וממזרים, הוא מותר בממזרת, ולכן נתיר לו להתחתן עם ממזרת. רב אומר בדיוק הפוך, הרב אמר הכי כמה, ראשון ראוי להיות כהן גדול, ושני ממזר ודאי מספק, הוא מותר בממזרת. לפי זה, הוא טוען שהתנא קמא אמר שהוא ממזר, הכוונה, למרות שהוא ספק ממזר, דנים בו כאילו ממזר ודאי ומותר בממזרת, כמו שרבי אליעזר בן יעקב אמר לפי רבאיה, ורבי אליעזר בן יעקב אומר, כשהוא אמר, אין ממזר מספק, מה הוא התכוון להגיד? אין ודאי ממזר מספק, אלא ספק ממזר ואסור בממזרת, אוקיי? כאילו, פשוט הם הפכו את השיטות מי אמר מה, אוקיי? תגידו, מה זה משנה? עוד דקה ונראה מה הניע את כל אחד להגיד מה שהוא אמר. כל אחד בעצם, אני כבר אגיד בסופו של דבר, חשבו שהלכה כפי רבי אליעזר בן יעקב, ולכן כן שיחקו עם הפרשנות שלו בכדי להגיע להלכה שרצו בעצם, אוקיי? אז שוב, אביי אמר, אין ממזר מספק, הכוונה שנחשב כדין ודאי, למרות שזה ספק, ונתיר בממזרת. ולפי רב, זה מה שתנא קמא אמר, ודווקא רבי אליעזר בן יעקב אמר, אין ממזר מספק, הכוונה, ממזר שהוא ספק ממזר, לא יוכל להתחתן עם אף אחד. ועכשיו, הם יקשרו את זה לעניין אחר. כמיף לגבי דרבי אלעזר, דתנא. רבי אלעזר אומר, ודאי, ודען בוודען מותר, ודאן בספקן וספקן בוודאן וספקן בספקן אסור. כאילו כאן הוא מדבר, ודאי ממזר יכול להתחתן ודאי ממזר, אבל ספק אם ודאי לא, ספק אם ספק לא, אפילו ספק ממזר ועוד ספק ממזר, כי אולי אחד ממזר ואולי אחד לא ממזר, אז לא יכולים להתחתן בכלל. כך אמר רבי אלעזר. עכשיו, אלו הם ספקן, מה זה נחשב ספק ממזר? שטוקי ואסופי וקוטי. שטוקי זה כאילו שהילד שותק ולא יגיד מי האבא, כי הוא לא יודע, הוא רק יודע מי האמא, לא יודע מי האבא. זה בעצם ספק ממזר, כי אנחנו לא יודעים. סופי זה ילד שנאסף מהשוק, הוא לא יודעים מי ההורים שלו בכלל. כי בשטוקי אנחנו יודעים מי האמא, רק לא האבא. קוטי זה היו הקוטים השומרונים, שאנחנו לא יודעים בדיוק, כן, הם היו חשודים על יחסים של ממזרים וכאלה, וכולם היו בעניין של ספק. ואמר רב יהודה, אמר רב, יש כל מיני סיבות למה אומרים, אני לא אכנס לזה ככה. ואמר רב יהודה, אמר רב, הלכה כרבי אלעזר. כי רב פסק כרבי אלעזר. שבעצם ספק ממזר לא יוכל להתחתן עם אף אחד. כי אמר רידה, כמיד שמואל, אמר לי, הוא אמר לי כך,
הלל שנה עשרה יוחסין. אז זה בעצם היה רב, הוא החמיר כרבי אלעזר, בא שמואל ואומר שהלל לימד אותי את הדבר הזה. עשרה יוחסין עלו מבבל, כהני לוויי ישראלי, חללי, גרי, חרורי, חרורי זה עבדים משוחררים, ממזרי, נתיני, זה הנתינים הגבעונים מתקופת יהושע, שטוק, שגם לא יכולים להתרתן איתנו, שטוקי והסופי, וכולם מותרים לבוא זה בזה. ואת אמרת הלכה כרבי אלעזר, כאילו הוא הציל את האנשים האלו להתחתן זה עם זה. אז קודם כל, אי אפשר להבין שכולם יכולים להתחתן זה עם זה. הרי יש לו כהנים, ויש לו ממזרים, אז ברור שלא. אבל מה שהוא התכוון, שכהנים יכולים להתחתן עם לוויים וישראלים, כן, ולוויים וישראלים, כאילו ככל שולחים ברשימה, חלק יכולים להתחתן עם חלק. עכשיו השטוקי והסופי וכל אלו הם הספק ממזרים, ובכל אופן הוא הציע להם להתחתן זה עם זה. אז הוא אומר, אם כך שינה לנו הלל, אז ברור, כאילו, איך אתה יכול לפסוק כרבי אלעזר שאי אפשר. אז עכשיו, מה הקשר? אביי סבל כשמו, ואמר הלכה כהלל, והתיר. ולכן מוקל אל רבי אליעזר בן יעקב, עלי בדי הלכתה, הוא רצה, זה מה שאמרתי מקודם, שרבי אליעזר בן יעקב יצא כהלכה, ומה הלכה? ההלכה היא שמותר, ולכן הוא הסביר, אין ממזר מספק, הכוונה שדנים בו כבדד, הוא יכול להתחתן עם עוד ספק ועוד ממזרים וכו'. ואז, כי הכי דלא תיק שהלכתה הלכתה, כן? יש הלכה כרבי אליעזר בן יעקב, ויש הלכה כפי מה שראו כאן, מה שהלל אומר, אז הוא רצה שההלכה יסתדר עם ההלכה. ורבה סבר לה כרב, תאמר הלכה כרבי אלעזר שיחמיר, ולכן מוקל את רבי אלעזר בן יעקב, אבל היא בדיוק הלכתה, כי איך היא דלוק תיק שהלכתה הלכתה? כל אחד הבין שההלכה היא משהו אחר, ורצו להתאים את דברי רבי אלעזר בן יעקב להלכה. עכשיו, אמר אביי מנע מן הלאה, מה ההוכחה שלי לדבר הזה שאנחנו מכירים דווקא בספק ממזר? אז הוא מביא את זה מפסוק. דקוס ויקר לרבי אלעזר בן יעקב כוודאי משפלה, איך אנחנו יודעים? דתניא, רבי אלעזר בן יעקב אומר, כי הוא אמר משהו אחר, הוא למד את זה, הוא למד משהו מפסוק, ומהאמירה שלו כאן הגיע למסקנה, אביי הגיע למסקנה שכנראה רבי אלעזר בן יעקב הקל בדינים של הספק. הרי שבא, הוא מדבר קצת על עניין אחר, הרי שבא על נשים הרבה, ואין יודע על איזה מהן בא. כי יש גבר ששכב עם המון נשים, אנחנו לא יודעים ממי הוא שכב, וכן היא, או מקרה שהיא, באו עליה אנשים הרבה, הרבה אנשים שכחו אותה, ואין היא יודעת מאיזה מהם קיבלה, והיא לא יודעת ממי נכנסה לרעיון, נמצא אב נושא ביתו, ואף נושא את אחותו, ונתמלא כל העולם כולו ממזרים, ועל זה נאמר הוא מעלה הארץ זימה. הוא לוקח את הפסוק, הוא מעלה הארץ זימה, הוא אומר, מה זה זימה? זה סיטואציה שכולם הם ממזרים, כי אנחנו לא יודעים מי שכב עם מי. זה מה שהוא מתאר. עכשיו שימו לב, הוא קורא להם כולו ממזרים, כי הוא אומר, זימה, מה זה זימה ממזרים? וכל המקרים האלו זה רק ספק ממזר, כי אנחנו לא יודעים בוודאות עם מי שכבה, והאם, כן, זה היה עם איזשהו, כן, ואז הבלה, כן, מי שנולד מהזה, אולי התחתן עם אחות שלו, כי הוא לא מכיר מי האבא או זה, זה כולו ספק, ובכל אופן הוא קורא לזה ממזרים, ואומר, הזימה זה קשור לזה, ואם כן, רואים, שרבי אלעזר בן יעקב עצמו התייחס לספק ממזרים כממזרים. אז איך רבי יתמודד עם זה? רבי אמר לך, הכי כמה, מה זה זימה? זו מה היא? כאילו, זה סימן שאלה, אנחנו לא יודעים מה המצב, זה ספק, זה משהו אחר, זה לא ממזרים. עכשיו הם מזכירים עוד משהו שרבי אלעזר בן יעקב, אם כבר אנחנו דנים בו, יתר, כן, אמר רבי אלעזר בן יעקב, לא יישא אדם אישה במדינה זו, זה מאוד מעניין לחשוב במיוחד בימינו, כאילו בימינו כבר אין את כל החשש הזה, כי יש הרבה תקשורת, אבל בימים שלהם, אסור לישא אישה במדינה זו, וילך לישא אישה במדינה אחרת. כי כן, היו לגברים בזמן שלהם לפעמים שתי נשים, למרות שזה גם לא היה נפות, אבל אומרים, אסור שיהיו שתי נשים במדינות אחרות, כי אז מה הבעיה? שמה יזדבקו זה לזה, ונמצא אך נושא את אחותו. באמת, יש בעיה כאן, כן, כי הם לא ידעו שהם באים מאותו אבא, כי האבא כן גר שם עם אישה אחרת, ויש לו ילדים עם אישה כאן. ולא ידעו שהם קשורים זה לזה. אז עכשיו, הגברה שואלת, וכאן מגיעים לסיפור מפורסם שאני לא ארחיב בזה היום, מי שרוצה זה סוגיה ביום היודחת, עמוד ב', אפשר לראות לקראת סוף השיעור, בשיעור על יום היודחת, אפשר
שם הבאתי כל מיני דעות בנושא, ואיך אפשר להבין את הסיפור הזה, שם זה היה גם במסכת יומא, וקישרתי את זה ליום הכיפורים, הסיפור מאוד מפורסם ומאוד בעייתי, איני והרב, כי איקלה לדרדישר, כאילו מה, אי אפשר לנסוע אישה במדינה אחרת, הרי כשרב נסע בנסיעה על העבודה, כי איקלה לדרדישר, מכריז ואמר, מן הביא ליום, הוא היה מגיע לעיר דרדישר, הוא היה אומר, מי תהיה אשתי ליום? הוא בעצם רצה לשכב עם אישה כשהוא היה שם, כנראה, שוב זה די בעייתי, איך הוא עשה כזה דבר, והוא רצה להתחתן עם מישהי ליום אחד, ובכך, okay, ורובם אומרים, כן, הכוונה שלו להתחתן איתה, ואז לגרש אותה, okay, אחרי יום. וכך הכל יהיה כפי הלכה, okay, זה מאוד מוזר מה פתאום הוא רוצה לעשות, כן, שם הסברתי את זה שזה לא באמת קרה, אלא הוא רצה לעשות מזה עניין ללמד את אנשים על החשיבות של יום אחד שאין כזה דבר, הוא רצה להגיד משהו אבסורד כדי ללמד לקח, okay, ושם קישרתי את זה ליום הכיפורים על החשיבות של היום אחד, אבל שוב תסתכלו שם כי יש לנו עוד הרבה בדף להספיק בזמן שלנו היום. הסיפור ממשיך אבל, רב נחמן כי איך לשחק נציב, שזה היה מקום ידוע עם ליצים ואנשים לא טובים, מכריז ואמר מן הביא ליום, גם הוא עשה אותו דבר, אנחנו מדברים על רב ורב נחמן, רבנים מאוד גדולים מהתקופה שלהם, והם עשו כזה דבר שנראה כל כך מוזר וכל כך קשה לקבל, שני רבנן אז אומרים, ושם שוב מה הם רואים כאן, הם אולי הולידו ילדים, כן, במדינה אחרת, ואז יהיו בעיה של ממזרים, אז אני בפשטות, אין את הדאגה במקרה הזה, כי שני רבנן, דבקי השמיים, הרי אם הם היו יולדים ילדים בעיר הזאת, כולם היו אומרים, כן, אני האישה שהתחתנה עם רב ליום אחד, והולדתי ילד, כן, וילד, ילד הזה הוא בן של רב, כן, כולם ירצו להגיד כזה דבר, ולכן אין חשש. אז אומרים, אבל יש בעיות אחרות, ובאמת שם דיברתי על כך שזה שהרבנים מתחילים לשאול שאלות הלכתיות על העניין הזה, זה משקף, זה הדרך שהם מתקשים מהסיפור בכלל, אוקיי? הם פשוט עושים את זה בלשון אחר, שאנחנו היינו אומרים, רגע, זה לא אתי, זה לא מוסרי, זה בעייתי, וזה, הם שואלים את זה, הם שאלות הלכתיות. כאילו, תוקפים את הסיפור ממבט אחר. והמרבה, תבעו על הנשיא ונתפס, את צריכה לשב שבע נקיים, אם מחליטים להתחתן, צריכים לשבת שבנקים, יש חשש ממה שנקרא דם חימות, שהיא תתחיל לדמם מכל ההתרגשות. Okay? ולכן תמיד לפני חתונה יש שבנקים, אפילו אם זה לא אחרי מחזור. Okay? רבנן, אז בעצם איך הם עשו את זה? אז מה הם עונים? איזשהו תירוץ? רבנן שלוחה יואב ומשדרי מודולים. הם היו מודיעים מראש שאנחנו מגיעים לעיר, ונשים היו בעצם פורשות, וזה קצת מוזר. בבית אמא, לרבנן ייחודי בעל מהודם, כאילו אנשים היו יושבות שבע נקים לפני, ומי שהייתה מוכנה, הייתה בעצם מציעה את עצמה, אני יכולה. בבית אמא, לרבנן ייחודי בעל מהודם, יחדלו, הם לא באמת שכבו איתם, הם רק התייחדו איתם, שתוספות ואחרים מעלים, זה גם בעיה, אוקיי? שאם הם היו בעצם חשש לדימומים ומנידה, איך הם יכולים להתייחד איתם, כמו שחופה נידה אי אפשר להתייחד עם האישה, אבל טוב, כך הם טוענים, יש בעיות עם זה. דמר מר, אינו דומה מי שיש לו פאפה סלו למי שאין לו פאפה סלו. הם חשבו, הם רחוקים מאנשים, אולי יהיו להם הרהורים על נשים אחרים, אז היו מייחדים אישה לשכב בחדר איתם, אבל לא היו עושים שום דבר, וזה שיש לו אישה זה כבר יגן עליו מלעשות משהו יותר גרוע. זה גם די מוזר. שוב, הסיפור מעלה המון שאלות, אני לא בטוחה שהסיפור הזה אמיתי, ואני לא בטוחה שהסיפור קרה איך שזה קרה, ואני חושבת אולי שאפשר להבין את זה בצורה אחרת, ששוב אפשר להקשיב ביום הדף י"ח, שוב זה לקראת סוף השיעור שם. אוקיי, תנא רבי אליעזר בן יעקב, לא יישא אשתו ודעתו לגרשה. אוקיי, כאן, אפילו אם לא תאמינו לי כן, זה סיפור שלא בדיוק, כן, לא ילעבו מזה הרבנים וזה, כן, כבר יקשו כל מיני קושיות, גם להם היה קשה, הסוגיה כאן מסיימת עם אמירה של רבי בן יעקב נגד כזה דבר, אסור להתחתן עם לישא אישה, אם אתה חושב לגרש אותה, שזה בדיוק איך שפרשו את הסיפור הזה, שמה נביא לי יום הבא, אז אני אגרש אותה, משום שנאמר, אל תחוש על רעך הרעה, והוא יושב לבטח איתך, כן, אסור ש... אתה מתכנן משהו רע, והם חושבים שאתה מתכנן משהו טוב, כן? אסור לעשות כזה דבר, שהיא חושבת שאתה מתחתן איתה, ואז אתה בעצם, למרות שהוא אמר, מן הביא ליומי, והיה די ברור שזה הכוונה, אבל עדיין היא חושבת שאולי תישאר נשוא אליו, ואתה בעצם, כן,
עובד עליהם קצת, זה לא בסדר. אז יש אמירה שלילית נגד הסיפור הזה, כן, בסוף הסוכים. עכשיו אנחנו מגיעים לחלק קצת קשה של הדף, אבל ננסה להסביר את זה בצורה פשוטה. אנחנו מגיעים לכל מיני סיטואציות, ונמשיך את זה גם מחר. אם יש לנו בן שהוא ספק תשעה, ספק שבעה, ואנחנו לא יודעים אם הוא נולד לזה שמת ואין דין ייבום, או, כן, או שהוא לא נולד לזה שמת, אלא ליבם, ובעצם זה מדין ייבום, כאילו הוא הבן עכשיו של, של האח, של היבם, אז בעצם מה קורה לגבי נחלה? כאן אנחנו נכנסים לדיני ממונות, אוקיי? ומביאים כל מיני סיטואציות, נראה כמה היום, ספק ביבם שבאו לחלוק בנכסי מיתן. הרי הבן אדם מת, אז יש לו נכסים עכשיו. אז יש, כן, אולי זה, הוא הבן שלו, כן, של זה שמת, ואז הוא מקבל את כל הנכסים. אולי הוא הבן של היבם, אם כן היבם מקבל את כל הנכסים, אז מה עושים? כל, כן, הספק אמר, אני בר מיתן הוא, בנכסי דידי, הרי אני הבן של המת, וכל הנכסים אליו. ויבם אמר, את ברא ידידי, אתה הבן שלי, ולט לך ולא מידי בנכסה, הרי זה, כן, אני מקבל את כל נכסים, כי אני אח שיבם את, את ה, שעשה ייבום בשבילו. אז אם כן מעדין, הווה ממון ומותר בספק, וממון ומותר בספק חוקי. זה ממון שעל זה יש מחלוקת, פשוט עושים 50-50. אין לאף אחד יותר הוכחה מהשני. אבל אם זה ספק ובני יבם, שבאו לחלוק בנכסי מיתנה, כאילו עכשיו, הם באים, הבנים של היבם, היבם כבר לא בחיים, והם חוקים לגבי הנכסים. ספק אמר, ההוא גברה, בר מיתנה הוא, ונכסי דידי הוא, כאילו אני הבן של המת, והם הנכסים שלי. בני יבם אמרי, את אחינו, אתה האח שלנו, כן? כי אתה ספק נולד לאבא שלנו, ומנת תהודי אילך באדם, יש לך רק חלק נכסים, כן, כי אם היבם מת, הרי כל הנכסים הלכו ליבם, עכשיו הבנים רוצים לחלוק בנכסים, אז אתה בן, כן, אז אחד, אז הוא טוען נגד הבנים. אז עכשיו, סבא רבנן קמיה דרבי שרשיא למימרא מתניתין, הם חשבו, זה בדיוק כמו המשנה הזאת, שנמצא ביבמות קע"ב, דתנן, הוא אינו יורש אותם, והם יורשים אותו. כן, עכשיו, שוב, מדובר בבנים של היבם, בעצם, כשמדובר לא בנכסים של היבם, אלא בנכסים של האבא שלהם, הוא לא יכול להירש איתם. למה? כי הם מוצאים מחברו עליו הראיה, ואין לו הוכחה שהוא הבן. והם יורשים אותו, כאן מדובר, סליחה, זה לא עניין של ייבום כאן. כאן זה רק ילד שנולד מזיווג, כן, שבוא נגיד היא התקרשה, והתחתנו מיד, ולא יודעים מי האבא, האם האבא היה מישהו אחר, כן, זה לא עניין של ייבום כאן. אז במקרה שם אומרים, הוא לא יכול לירוש איתם בכלל, כי הם מוצאים מחברו עליו הראיה, ואין לו הוכחה שהוא הבן איתם. והם יורשים אותו, הם יכולים, כשהוא מת, הם יכולים לקבל ממנו בעצם. אוקיי? אז, אומרים, החאיפה. אוקיי? וכאן, כן, אז אומרים כאן, הוא חשב שזה אותו דבר, כי בעצם, כן, כי רק שנייה, כן, כי הוא בטוח שם, הם בטוח יש להם חלק מהאבא, נכון? במקרה שזה ספק, שבעה ספק תשעה, לא קשור ליבום. כאן הוא בעצם אומר, כן, כשהם באו לחלוק בנכסי, הם שוב, הם רוצים לקבל את הנכסים של המת, אבל היבם כבר לא נמצא. אז הוא טוען, אני בן המת והכל שלי. והם טוענים, אתה אח שלנו ויש לך רק חלק, כי הכל עבר לאבא וזה. אז הוא בכל אופן מקבל משהו. אז חשבו שזה דומה למקרה שבעצם הוא מוחזק בנכסים בהם, במקרה בקופה מבית, הם מוחזקים בנכסים. אז עכשיו אומרים, כן, והכה איפכה, הטעם, אז אומרים, לא, זה לא אותו דבר, כן, רק שנייה, הכה זה הפוך. הטעם אמר לה, הייתי ראיה ושקול, הכה אמר לה, הוא הייתי ראיה ושקול, כאילו מי מוחזק בנכסים? יש לו יותר, הוא מוחזק בנכסים כאן, מאשר בסיפור השני הם היו מוחזקים, אבל זה אותו עניין, מי שמוחזק בנכסים מקבל. אז ככה הם חשבו, אבל אמר לו הרב משאש, ימי דמי, זה לא דומה. הטעם אינו ודאי ויהיו ספק, החליד בידי ספק. אין לו טענת ודאי עכשיו. נכון שבכל אופן הוא מקבל חלק מהנכסים, או כי הוא הבן של בעל הנכסים, האבא, כן, מי שמת, או הוא חלק מהאחים.
אבל אין לו טענת ודאי להגיד אני זה או אני זה. שם האחים טענו, אנחנו בטוח הילדים של האבא שלנו, ואתה לא בטוח, אז אתה לא מקבל כלום. ולכן, בעצם, זה לא אותו דבר. אלא אידם ילמתניתין להדם. אם יש משהו שדומה למשנה שם, אני אגיד מה זה יותר דומה. כמה מגיעים למקרה שלישי. ספק ובני יבם שבאו לחלוק בנכסי יבם. קרה ראשון הם באו לחלוק בנכסי אביהם. כן, האמת. עכשיו, היבם מת, והם רוצים, הם מתווכחים לגבי הנכסים של היבם. שני מקרים, היבם מת, אבל השאלה, קודם דנו בנכסים של המת, הראשון, האח הראשון, כן? עכשיו בנכסי יבם. גופה, כן, הנכסים של היבם עצמו. דהתם אמרה לה, הייתי ראי, דאחונה, את ושכו. ואז, שוב הם יכולים להגיד לו, אין לך שום חזקה בנכסים שלנו, וזה מקרה שכן יהיה דומה. כאחרון, ספק ובני יבם שבאו לחלוק בנכסי יבם לבטר דפלג יבם בנכסי מיתן. עכשיו, היבם כבר במקרים שראינו, היבם גם מת, אבל לא חלקו את הנכסים עדיין. כאן אנחנו מדברים במקרה שכבר בחיי היבם, כל אחד לקח 50-50, כן, הבן קיבל 50%, כפי המקרה הראשון, המון מוצא בספק חוקי. ועכשיו מת היבם. ועכשיו יש לה מחלוקת לגבי הנכסים של האבא הראשון, כן, זה שמת קודם. בני יבם אמרי, הייתי ראיה דאחונה עד ושקו. כן, הם אומרים, כן, תביא ראיה שאתה האח שלנו, ואז תוכל. זאת אומרת, אין לך הוכחה שאתה האח שלנו, אז ה-50% שאבא קיבל ממי שאתה טוען, אולי אביך, כן, זה לא שלך, זה של האבא שלנו, ואין לך הוכחה שכן, אם אתה תוכיח שאתה האח, שאתה לא יכול, אז תוכל לקבל חלק אם לא, לא. ואמר להו, ספק, הספק אמר, מה נפשך הוא? ממה נפשך אני אקבל חלק? אי אחי חון אנא, הב לומנת בהדייך הוא. אם אני האח שלכם, אז אני אקח חלק 150% שהאבא קיבל, כי אני האח, כן? בעצם, חלקו את זה 50-50. עכשיו הוא טוען, אני רוצה חלק גם 150 שהוא קיבל, כי אני האח שלכם. ואי בר מיתנה, ואם אני באמת בן של האבא שלי, הוא אומר בחוכמה, הבלו פלגה דפלגה, פלגה ועבוהן בעדיי. אני מקבלת כל ה-50%. כאילו בכל אופן יש לי חלק, או שהכל שייך לי, כי בעצם לא היינו צריכים לחלק את זה מקודם, כי אני הבן היורש, וכן, לא היה שם ייבום בכלל, או אני הבן שלו, ואז אני מקבל חלק מה-50% הזה. כן, הם מתווכחים על ה-50% שקיבל ליבם. עכשיו הוא מתחיל לטעון, אני רוצה גם לחבר חלק, ממה נפשך, מקום קיבל. אז רבי אבא אמר, אמריו, קם דינה. הדין כבר היה, כבר חלקו את זה 50%, אי אפשר להתחיל לשחק עם זה. רבי יומי אמר, הדר דינה. אפשר באמת להחזיר את הדין, ולהסתכל על זה בצורה של הבן אומר עכשיו, ואו שהוא יקבל חלק מזה, או שיקבל את הכל בעצם, כי אפשר כבר לפתוח את זה לדיון. ואנחנו נעצור כאן, אבל מחר נמשיך וננסה להבין, מה המחלוקת ביניהם, האם זה קשור למחלוקת אחרת בין אדמון וחכמים. טוב, שנעשה חזרה קצרה גם על כל הדברים שלמדנו בסוף, ונתחיל מזה בשיעור הבא. שיהיה יום טוב לכולם.